מקום דמם. רציתי לעמוד על נושא אחד בפרשה, מישהו פה עורר אותי לעמוד על נושא אחר, אז אולי נחבר את שתיהם ביחד. חז"ל אומרים שאחרי הסיפור של דינה, שמה קרה לדינה בת לאה, למה זה קרה לסיפור הזה עם שכם? אז חז"ל אומרים, מביאים את הפסוק שהקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, אתה נדרת לי נדר בבית-אל ולא עשית אותו. בגלל שהשעית את הנדר, לכן קרה מה שקרה עם דינה. ככה המדרש אומר. אני רוצה להזכיר נקודה אחת. עם ישראל מתחייב כל שבוע בשבת. עם ישראל מתחייב לקדוש ברוך הוא, אומר לו, שתעלינו בשמחה לארצנו ותיתנו בגבולנו, ושם נעשה לפניך את קורבנות חבותינו. מילא בחגים אומרים שתביאנו למקדשך, ואבינו לציון ריחה ברינה, וירושלים יצא מקדשך. אבל בשבת אנחנו מתחייבים נדר. כל שבוע, כל שבת, התחייבנו בחוץ לארץ, שתעלינו בשמחה לארצנו, שתיתן בגבולנו, ושם נעשה לפניך את קורבנות חבותינו. ולצערנו הרב, עם ישראל, הקדוש ברוך הוא קיים את העניין, והעלה אותנו בשמחה לארצנו, נטע אותנו בגבולנו, יש כל כך הרבה נטיות, אבל מה? אנחנו לא קיימנו את הנדר, אז הקדוש ברוך הוא גם, אז מסובב כל הסיפורים של הבנות שנסחפות לכל מיני שכמים למיניהם, בני חמורים, כמו שכתוב שכם בן חמור, כל מיני כאלו, והבנות שנסחפות, זה הכל קשור לעניין הזה של חוסר קיום הנדר. ויכול להיות שאני חושב שגם כיוון שהנדר היה שתלדנו בשמחה לארצנו ותיטענו בגבולנו, אז גם יש כל מיני גזרות על נטיות. רק אתמול שמעתי שעקרו עצים באזור מיצד וכדומה, זה כנראה קשור לזה, מתחייבים שאם השם נוטע אותנו בגבולנו, אנחנו נעשה קורבנות, אם לא מקיימים את זה, אז גם הנטיות לא מצליחות. אבל הקיום של ההבטחה, יש לפני זה, יש עוד דבר שיעקב אבינו גם הבטיח לעשיו דבר אחד. עד אשר אבוא אל אדוני שעירה, אומר המדרש, מתי זה יתקיים שנבוא אל אדוני שעירה, ועלו משיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה להשם המלוכה. אז אנחנו נבוא באמת שעירה. אנחנו גם את הנדר הזה אנחנו צריכים לקיים. אבל הקדוש ברוך הוא יעזור לנו לתת בליבנו דעה, בינה והשכל, לקיים את הנדרים שלנו. גם, ועלו משיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, במקום לפנות יישובים של יהודים, אז להושיב עוד יישובים ועוד יישובים, וגם שבאמת נשב בשמחה בארצנו, ונהיה נטועים בגבולנו, ויהיה לנו שכל לעשות את זה, וככה ננצל גם מהעניין הזה של כל הבנות שנסחפות אחרי כל מיני מקומות, וגם, וכמובן, הנושא המרכזי זה ונעשה לפניך קורבנות חובתנו, תמידים כסדרה ומוספים כהלכתם.